הסיפור האמיתי על אמא. בכפר קטן, בלב הערים הרחוקים, באזור מיוער בקווים ירוקים, מקום בו לוחיות הזיהוי משנות את הצבעים, ויש כאלה אומרים כי הוא קרוב למודיעין. גרה אישה חייכנית וחביבה, עוברת כל היום ממצווה למצווה, יחד עם בעלה שוקט בתורה, מחלק את זמנו בין יישוב לישיבה. ברבות השנים בגרו הגורים, ואת הקן עזבו כולם 7, חוץ מבין הזקונים. חייהם התנהלו בנחת, תפילות, תהילים, בישולים, אפיות ושוקולד מדהים. אך פה נספר סוד קטן, לא משהו עם הרבה עניין. רק נספר שכל מעשה של האישה המדהימה נעשו עם סיומת של שלום, תודה, שלום ותודה. כשירדה מטרמפ, שלום ותודה. תיאומים, שלום ותודה. וכן הלאה, בסופרבוס, קווים, אגד, רכבת ישראל, דן, מטרופולין. ולאחר כל זאת, הרי בוודאי תחשבו שלאישה היקרה אין רישיון בר תוקף לאשורו. אתם מבולבלים מהרעש של העיר, אבל ככה אמא שומעת את הדברים. אצלה הכל מסודר, מתויק, הסרגן מקבל הסבר איך להיות ישר, משוויץ מתקשרים לכוון שעונים, א' בסדר וניקיון, כולם כבר יודעים. ואז, בערב אחד רגיל לגמרי, החליט בעלה לעשות מעשה והכריז, אני פותח בשביתת רעב עד שלא תיכנסי עכשיו לתא הנהג. תשימי מוזיקה או חדשות ותסעי לבקר את הנכדים והנכדות. חשבה האישה, הוא סתם מאיים, שביתת רעב הרי התחילה מאז שאריק חצה את התעלה עם צילה, אבל להפתעתה האיש הפסיק לאכול כשורה, ומילא את המקרר בגבינה צהובה. עברו הימים, איש בעמדתו מכונס, עד שנכנס השכן עם רעיון מקונדס. השכן של השכן מוכר את האוטו של אשתו, בלי קילומטראז' וטסט על אחריותו. עלתה האישה 26 מדרגות אל הכביש, ושם חיכה אוטו נוצץ וחדיש. חשבה האישה בעצם למה לא, הרי הבורא משפיע מטובו. נכנסה לתא הנהג, חגרה, פרק תהילים מלמלה, שילבה לדרי ושלום ותודה. בהתחלה הסתפקה בסיבוב בשכונה, עברה במכולת והביאה הכל חוץ מגבינה צהובה. ואז השער הצהוב קרץ, ונזכרה באיש שבדיוק צריכה עזרה, בזוג החדש שמעביר דירה, בנכדים שכבר שבוע לבקרה, בגמילות חסדים שהיו תמיד בשגרה. אבל פתאום הכל קרוב, מהר ובמרחק נסיעה. ילדיה קצת היו בהלם מהמצב החדש, שאמא נוהגת וממש עצמאית. והכפר, שכאמור ממוקם בלב הערים, ובינינו נחשב לחור, הפך להיות קרוב להכל. לכולם היא המשיכה לעזור בחפץ לב, להכין מטעמים ומזון לכל נזקק, בשמחות, בבריתות ובקרוב אצלכם. את כולם היא קיבלה והכילה ללא רבב, ולבנות השירות וחברותיה דאגה אפילו לחלב. את כולם אוהבת וזוכרת, ועכשיו כשהיא נוהגת, אז כולם גם דורשים ביקורים. הלוז נעשה צפוף ומייגע, אך היא לא התלוננה, ובחיוך ואהבה נסעה וביקרה. מעלה אדומים ומשם מיד לירושלים. בדרך אפשר גם לקפוץ לגבעתיים. רתמים ונווה מבטח פעם ביומיים, ואפילו לתל אביב היא לא חשבה פעמיים. וככה נסעה וביקרה ובישלה והכינה שוקולדים לבת של האי כי היא בדיוק חולה, ארוחת ערב לחברות ועוגות לשכנות. טוב, האמת שקצת הגזמנו בסיפור, כי בכל זאת אמא נשארה כמו אמא. אז נכון, כעת היא נוהגת בביטחון, וכבר אין יותר תאומים עם תודה שלום, תודה ושלום, ועוד אחד ליתר ביטחון. וכבר היא קופצת מפה לשם ונוהגת ואפילו מחליפה גלגל, אבל נשארה מסודרת, מתוקתקת ומתוכננת, עוזרת לכולם בחיוך רחב ובלי להסס. יום אחד, לאחר שהיא קבעה עם חברתה משכבר הימים מיכל, תוכנית כלשהי, והשוקולדים כבר הוכנסו למקפיא, את השולחן לשבת ערכה כבר ברביעי, ואפילו לשבועות התחילה לבשל, הכל שיהיה מבלי לחשוש ובלי להתבלבל. וככה היא למדה גם להיות ספונטנית, ועם ההגה ביד, זה ברמה טרנס-אטלנטית. אמא יקרה לנו מפז וגם ממתווה הגז, שתמשיכי להיות כמו שאת, מתוקה, חייכנית ועוזרת. ואם כבר שאלת את עצמך, אנחנו בבית יושבים, מחכים לביקורים מפתיעים. וגם אם הגזמנו באגדות וסיפורים,
אז קו 181 יוצא פעמיים ביום, וגם הרכבת במודיעין זה אחלה פתרון. העיקר שתהיי בריאה ושמחה, שתזכי לעוד הרבה שנים של נחת ופריחה. ואם בנהיגה תרצי להשתלם, דברי עם צביקה, זה לגמרי בתחומו, ואל תשכחי כשמגיעים לשער להגיד ברוך הוא וברוך שמו. אוהבים הילדים.